ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם אליי, אנחנו בוובינר שווקים. היום יום חמישי, ה-22.9.2022, ואנחנו למעשה מסכמים את השנה העברית, סוגרים פה את השבוע, שבוע הבא מתחילים שנה חדשה, אנחנו לא נתראה עד יום חמישי הבא, וובינר שווקים הבא. לכן אני רוצה שנשאר בסוף הוובינר עם תובנות לגבי ההמשך. ואני רוצה לפתוח תחילה עם מבט על שמונת הנכסים לפי שיטת ה-Go-No-Go גרף יומי. אם אנחנו מסתכלים על ה-Go-No-Go, נעשה שיטת מסחר מאוד פשוטה וקלה להבנה. Go-No-Go, הגרף שלה מורכב מצבעים, שני צבעים למגמה עולה, שני צבעים למגמה יורדת, בצבע אחד לחוסר מגמה. השני צבעים למגמה יורדת סגול וברות, למגמה עולה כחול ואקווה. פשוט הם מחולקים למגמה עולה חלשה ומגמה עולה חזקה. כנ"ל גם בירידה. והאמבר, הצבע החום, שהוא כרגע לא נמצא פה אצל אף אחד, הוא זה שמפריד בין המגמות, או שמגמה חוזרת לעצמה, או שמגמה מתהפכת. אנחנו בדרך כלל מקבלים את האמבר, יודעים שבבר הבא או שהיא חוזרת לעצמה או שזה מתהפך. ויש לנו שני איתותים, go ו-no go, כאשר go זה מן הסתם long ו-no go זה short. ואם אנחנו מסתכלים ורוצים לראות האם יש איזשהו איתות חדש שלא ראינו אותו אולי ביום שלישי, אז אפשר לראות שדאקס גרמניה אין כלום, תל אביב 35 מה שקיבל את הנוגו עדיין ממשיך עם הנוגו, כנ"ל גם המדדים שקיבלו את הנוגו יחסית די בסמוך לסיבוב לאחר התיקון העולה שלהם. זהב עדיין בנוגו, כך גם הנפט, כך גם היורו, והיחיד שנמצא במצב של גו זה הדולר, זה הנכס היחיד שעולה. תזכרו, בזמן האחרון או בחודשים האחרונים, נכסים יורדים, מדדים יורדים, דולר עולה. מדדים עולים, דולר יורד. זה מה ש... זאת אומרת, אם אנחנו נראה כאן את הסיבובי פרסה במדדים, אנחנו נראה את הדולר מתקפל. אני דיברתי אתכם על האזור של 3.50, 3.55, שזה פחות או יותר האזור שאני מחכה בו, כדי למעשה למכור את הדולרים ולהמיר אותם לשקלים. אז כרגע מבחינת ה-Go-No-Go, כמו שאנחנו רואים, אין פה אף נתון חדש. בואו נסתכל על תעודות הסל שעוקבות אחר המדדים. ואני מדבר על ה-SPY, אני מדבר על ה-QQQ, אני מדבר על ה-DIA, ואני רוצה להתחיל קודם עם ה-SPY. ובואו נראה מה קורה כאן. ראינו כבר ביום שלישי בוובינר מדדים כיצד הספיי שבר ויצר מגמה יורדת, כשהוא יורד מתחת ל-388 על התעודה או 3880 על החוזה העתידי. אפשר לראות כאן 1, 2, זה היה צריך להיות איזושהי תמיכה, מפה הוא היה צריך לעשות סיבוב פרסה או כשל של המגמה היורדת, אבל לא, הוא שבר, ואפשר לראות 4 ימים הוא לא הצליח לעלות מעל 388, דהיינו יצר כאן שלב 4 של המגמה היורדת, וכרגע הוא יורד ויוצר עוד פעם שפל חדש, כרגע באזור של ה-373. בואו נלך טיפה אחורנית ונוכל לראות שהשפל הקרוב ביותר הוא לא רחוק באזור של 370 לערך. זאת אומרת, עוד 3 נקודות בשביל שהוא יגיע כאן אל השפל הזה, וכמובן יש את השפל החשוב ביותר, האזור של 360 או 3600 על החוזה עצמו. הוא לא הגיע ל-360 מכיוון שכולם
חיכו שנייה אחת לפני 360 ונכנסו, כי ידעו שהאזור הזה הוא אזור מאוד מאוד חשוב כשלב 4 של המגמה העולה, וניקח את זה טיפה אחורה כדי שאנחנו נבין איפה הוא יצר את זה. ואפשר לראות כאן את ה-360, עוד טיפה יותר למטה זה יהיה ה-360, אפשר לראות שזה היה אז בזמנו, ניקח נוריד את זה רגע, הנה, זאת הרמה הנכונה, היה לנו פה 1, היה לנו פה 1, 2, 3, 4, הנה פה כולם חיכו, ושנייה לפני ה-360 כבר נכנסו פנימה. זה מה שאמור לקרות אם הוא ירד עוד הפעם לפה, אבל תחשבו מה יקרה אם האזור של ה-360 יישבר. תסתכלו על כל הדבר הזה, 1, 2, וירידה מתחת ל-360 יוצרת מגמה יורדת למעשה מינואר, מתחילת הירידות הוא ממשיך את המגמה היורדת. שוב, תמיד יש לנו שתי פנים לנושא הזה, אחד כאשר הוא יורד נניח לאזור של 360 כשלב 2 בכיוון ההופכי, ואז מפה הוא יכול להתחיל לבנות איזושהי מגמה עולה ואולי עתידית להגיע לשיאים חדשים, אחד, שתיים בכיוון ההופכי, ואז אם זה אחד וזה שתיים זה יהיה השלוש. ואנחנו רואים שהשלוש ירד מאיפה שהוא היה. לפני זה השלוש היה כאן. כך שהכל יורד כלפי מטה, והרמות מן הסתם כל הזמן מתעדכנות. יש לנו כמובן בדרך עוד רמות נוספות באזור הזה, אבל אנחנו מסתכלים כרגע, תחשבו על המאקרו, שאני מסתכל נגיד על גרף שבועי, אז אפשר לראות את זה בצורה הרבה יותר חזקה, 1, 2, ומה יקרה אם אנחנו נשבור כאן את ה-3600. הדבר הכי חשוב כרגע, והוא לא כל כך רחוק, עוד אחוז פה, עוד אחוז שם, והוא נמצא באזור הזה, וכל העלייה הזאת בינתיים מתמסמסת לה כמובן, מרגע שהוא יצר כאן את הירידה מתחת לרמה של 388, הוא למעשה שבר כאן שלב 4 שהייתה המשוכה הראשונה, זאת הייתה המשוכה השנייה וזאת הייתה המשוכה השלישית, אם אתם זוכרים. זאת אומרת, פה היה שליש כסף, מעל זה שליש כסף ומעל זה כל הכסף המושקע עבור המדד. הרעיון פה בלהשקיע כאשר המדד עולה כל פעם להוסיף לו, למצע, הוא בגלל שאנחנו לא יודעים אם זאת לא תהיה התוצאה. אף אחד לא יודע בנקודה הזאת האם הוא ימשיך למעלה כדי ליצור שיא חדש, או שהנה משהו קרה פה, הוא יצר כאן או חזר בחזרה אל המגמה היורדת, כאשר הרמה החשובה מן הסתם 360, אליה העיניים צריכות להיות נשואות. עכשיו, ביום שלישי הייתה לנו תובנה נהדרת. בחלק האחרון ראינו שמתחילה להתבשל איזושהי סטייה חיובית במחזורי המסחר. זאת אומרת, כאילו שישנה איזושהי כניסה של כספים. מן הסתם, מאז חווינו עוד שני ימי ירידה, שזה למעשה מקשה עוד יותר על מעצמת הכסף ואולי אפילו העלים את הסטייה. אבל אם מחזורי המסחר ביומיים האלה לא היו גדולים במיוחד, יכול להיות שהסטייה עדיין שם, למרות שנוספו עוד ימי ירידה, ומבחינת החישוב של מעצמת הכסף, הרי כל ירידה מוסיפה את הכסף לירידה, וכל עלייה מוסיפה את הכסף מן הסתם לעלייה. בואו נסתכל על מעצמת הכסף, ונראה האם יש פה שינוי. ונתקדם. אז דיברנו על כך שהסטייה השלילית עודנה שרירה וקיימת בין הנקודה הזאת לנקודה הזאת. רואים שבנקודה הזאת
יותר גבוהה מאשר איפה שהוא נמצא עכשיו, על מעצמת הכסף, בעוד שאיפה שהוא נמצא עכשיו על גרף המחירים, יותר גבוה מהנקודה הזאת. אז פה ראינו את זה. איפה ראינו שינוי? פה. במהלך הזה שכאן. פה נתקדם. ואנחנו רואים כרגע, ונסמן את האזור הזה, ונסמן את האזור הזה, אז אפשר לראות שבעוד שכאן הוא הגיע לנקודה, כאן הוא לא היה בנקודה. אבל מה? הנה יש לנו פה כבר 3 ימים של ירידות, ואנחנו רואים שגם פה הוא ממשיך לרדת, זאת אומרת, הסטייה שהייתה היא כבר לא קיימת. הייתה אפשרות כזאת, נניח אם הוא היה עולה ביומיים האחרונים, אז בהחלט היינו רואים את הדבר הזה, אבל זה היה מוקדם מדי, בוסרי מדי, ובסופו של דבר גם לא צלח. אם אנחנו מסתכלים על מחזורי המסחר, בסך הכל הכללי, אנחנו רואים שבמחזורי המסחר בירידה, הם מובילים על מחזורי המסחר בעלייה. סך הכל הכללי, חזרנו לאותו מצב, והמעניין הוא שאנחנו הסתכלנו גם על תעודות הסל ההופכיות, וגם שם היה אותו סיפור. בואו נסתכל על תעודה הופכית של ה-S&P 500 ונתקדם. אז אפשר לראות שבעוד שכאן אנחנו רואים כל הזמן כניסה של כספים, ואפילו הנקודה הזאת שכאן היא יותר גבוהה מהנקודה שכאן, זאת אומרת בדיוק הפוך למה שראינו בספיי עצמו, אנחנו רואים בחלק האחרון, א', את העלייה מעל הקו, זאת אומרת כרגע גם הסטייה שהייתה פה למעשה בוטלה, זה לא משנה כרגע אם הוא היה צריך להיות טיפה יותר למעלה או לא, עצם זה שהוא כרגע עלה מעל הקו הזה, וגם פה הוא נמצא מעל הקו הזה, מבחינתנו אין פה סטייה. כל מה שקרה ביומיים האחרונים חיסל כליל את הסטייה החיובית בספיי, את הסטייה השלילית על גבי התעודה ההופכית, כך שבסופו של דבר חזרנו בדיוק למצב שבו היינו לפני זה, מזרימת כסף מצוין על גבי התעודה ההופכית, מזרימת כסף רע על גבי הספיי עצמו. כשאנחנו מסתכלים כאן, אפשר לראות שבתעודה ההופכית הוא מתקרב למצב קיצון, זאת אומרת אנחנו יודעים שההיפוך הולך ומתקרב, או הפוטנציאל להמשך עלייה בתעודה ההופכית הולך וקטן. מתי זה יקרה? אני לא יודע, יכול להיות שזה ייקח עוד יומיים, יכול להיות שזה ייקח 3 ימים, יכול להיות שמחר הוא כבר ייכנס למצב של קיצון ויעשה את סיבוב הפרסה, הוא לא חייב להגיע למצב של TOT. אם אנחנו הולכים אל הנאסדק, אז פה אנחנו רואים את אותו הסיפור, ואנחנו נשים כאן, ברור שאנחנו רואים פה את הזיגזג, הנה 1, הנה 2, הנה השבירה, הנה שלב 4, והוא ממשיך לרדת, מוכיח את המגמה היורדת, ונסמן כאן את הרמה שיש לנו הראשונה, ואת הרמה השנייה, 275 ו-269, זה הנמוך ביותר, ניקח את זה אחורנית, אז אפשר לראות כאן זיגזג ענק, 1, 2, ואז שבירה של 269, תחזיר את המגמה הזאת למגמה יורדת. אני לא בטוח שבירידה מתחת ל-269, המדד כבר לא ייכנס למצב של קיצון, כי הוא לא רחוק משם, ראינו את זה על גבי הגרף היומי, הוא לא רחוק, הוא כבר נמצא למטה. לכן אני יותר נוטה לחשוב שהוא יגיע לאזור של 269, יש סיכוי מצוין שהוא יעשה כאן סיבוב פרסה, גם אם הוא לא יהיה במצב של TOT. ירידה, שבירה של 269 היא מהותית
זה משהו שהוא לצורך העניין כמו בזהב, שהזהב שבר את ה-1680, זו הייתה למעשה רעידת אדמה מבחינת הזהב, ומבחינת הקונספציה שהזהב עבר למגמה יורדת ענקית של שנתיים. מה הוא עשה ביומיים האחרונים? עלה בחזרה ל-1680, אפשר לשורטיסטים להיכנס בנקודה הכי טובה כשלב 4, ומשם הוא חזר בחזרה לרדת. שוב, יכול להיות שמחר הזהב יעלה 100%, כמו שאני אומר לכם תמיד, אין לי מושג. מבחינה סטטיסטית, לבינתיים, הוא מתפקד בדיוק כפי שאנחנו מצפים שהוא יתפקד בהתאם לשלבים של ארבעת השלבים. בואו נראה מה קורה פה מבחינת הסטייה שהייתה הסטייה החיובית. אז הנסדק היה הרבה יותר טוב מאשר הספיי מבחינת מצרמת הכסף שלו, אבל שימו לב, מה קרה בינתיים? זאת הנקודה הנמוכה ביותר. מצרמת הכסף כבר קצת מתחת לקו, בעוד שכאן הוא מעל הקו. זאת אומרת, ישנה יציאה גדולה יותר של כספים מכפי שהיא באה לידי ביטוי על הגרף עצמו. זה לא משהו שהיה לנו אותו בנסדק. זה משהו שהוא יחסית חדש. סך הכל הוא היה בסדר, כי מבחינת הנסדק, אם נסתכל פה בחלק האחרון, אז ראינו פה סטייה יפהפייה, חיובית כמובן. אפשר לראות את הנקודה הזאת שכאן, מול הנקודה שכאן, את הנקודה שכאן, מול הנקודה שכאן, יותר קבועה. ומן הסתם, אם הוא היה עולה ביומיים האחרונים, אז בהחלט היינו מקבלים לזה ביטוי. כרגע, רע מאוד. זאת אומרת, נסדק נראה לא טוב, ספיי נראה לא טוב, מבחינת מצרימת הכסף אני מדבר, או נגיד אחרת. כשאני רוצה לעשות לונג על תעודה או על מדד, אני רוצה לראות כניסה של כספים דרך מצרימת הכסף, כדי שיאשרו וייתנו לי את הביטחון להיכנס לתוך התעודה בלונג. אותו דבר בשורט. אם אני רוצה להיכנס לשורט, ונניח כרגע המדד נמצא באיזשהו שלב שהוא תחנה לשורט, מה אומר מצרימת הכסף? הוא מאשר לי את השורט. ולכן אני אומר, המצב פה הוא לא טוב כרגע, מאיך שנראה גם הנסדק וגם ה-S&P 500. שימו לב שהנסדק גם כן מתקרב פה למצב של קיצון, כרגע מינוס 67. יכול להיות שאולי עוד היום, אולי מחר, אנחנו נראה אותו נכנס פנימה, ואז יכול לבוא גם הסיבוב פרסה. לבינתיים, הסיבוב פרסה שיבוא, אנחנו מדברים כיעד ראשון עד שלב 4. גם פה וגם ב-S&P 500. העלייה, נניח ב-S&P 500 זה היה 388. פה אנחנו מדברים על האזור של 290. כך שכרגע מהבחינה הזאת רמוד. לא משנה איזה מניה תמצאו ככל שתהיה חזקה, כשהשוק יורד בצורה הזאת, הוא גורר איתו אחריו גם את המניות הטובות. קחו לדוגמה את אפל, גם אפל מצוינת. גם אפל יחסית ירדה פחות ממה שירד הנסדק. ואפילו במקרים מסוימים דווקא אפל עלתה. אם אני מסתכל כרגע, אנחנו רואים את הנסדק כמעט 1.5% למטה. בואו נמשיך הלאה. אני רוצה לעשות איתכם ביחד איזשהו ניסוי. יש לנו פה שניהם זה ספיי, אבל אני רוצה פה לגשת לאזור של 2008 ככה, כדי שזה יהיה חופף פחות או יותר למה שאנחנו רואים כאן. אז אפשר לראות קודם כל, רגע, אמרנו זה אוקטובר עד 5, מעולה. אוקטובר עד 5 זה 7 חודשים. מעולה.
זאת אומרת, אפשר להגיד שהנקודה הזאת זאת הנקודה שכאן, אפשר להגיד שהנקודה הזאת זו הנקודה שכאן, הנקודה שפה זאת הנקודה שכאן, והנקודה שפה זאת הנקודה שכאן. אוקיי? אז כרגע מה שיש לנו זה את הירידה הזאת, ופה מה שהיה לנו, רואים? אוקיי? Okay. יכול להיות, סך הכל זה נראה די דומה מבחינת המבנה, ואולי זה עושה לכם גם איזשהו דז'ה וו כזה. אז אני לא בא להפחיד, אבל אני בא להראות לכם בתכלס מה יכול לקרות כשהוא מגיע לאזור של 3600, שזה בערך המקביל של 125 שאנחנו רואים כאן. אוקיי, תראו. זה מה שאמרתי, שברגע שהוא שובר את זה, הוא מייאש את האנשים בנקודה הזאת, ואז אנחנו נראה ירידה הרבה יותר חזקה. זה הירידה מכאן עד לכאן. אוקיי? ואם אני רוצה לסרטט את זה גם פה, עיפרון, אז הוא יורד עד לאזור הזה שכאן. פה הוא מתעכב קצת, כמו שאתם רואים פה באזור הזה. שובר, לא יודע עד איפה, עד איזושהי נקודה מסוימת, ואז חוזר בחזרה ויכול להגיע, נגיד, לפי מה שאנחנו רואים פה, יכול להגיע, נגיד, עד האזור הזה כאן, בערך. ואז פה שוב פעם הוא יורד. נראה מעניין, זה איזשהו סיור מוחות כזה שאנחנו עושים, כדי להיות א', מוכנים לקבל גם אפשרות כמו שאנחנו רואים כאן, כי גם כשהיינו ב-2008, מי שהיה ב-2008, היינו בתוך זה, לא לקחנו את זה בתור משהו שהוא קשה. הקשה הגיע אחר כך, הקשה הגיע באוקטובר, בנובמבר, אז הגיע ממש עם הלימן ברדרס וכל מה שהיה. אני חושב שזה יכול להיות באמת מעניין. אני, מה שאני אעשה, אני אשמור את זה כדי שנוכל מפעם לפעם להיזכר בדבר הזה.